ונעבור להרצאה הבאה של פרופסור אמיר הורוויץ ודוקטור יובל אלון, וכאן גם אני רוצה להביע את תודתי על הערב הנפלא הזה והייחודי הזה שארגנתם. פרופסור הורוויץ ודוקטור אלון ידברו על כדורגל ומזל. דוקטור יובל אלון, חבר הסגל הבכיר במחלקה להיסטוריה, פילוסופיה ומדעי היהדות באוניברסיטה הפתוחה, עוסק בפילוסופיה של המוסר ובפילוסופיה אנליטית, אבל מה שיותר חשוב, אחד מאבות הרעיונים של האולטרס של קטמון, סמכות רוחני, שותף וחבר אדום. פרופסור אמיר הורוויץ, פרופסור במחלקה להיסטוריה, פילוסופיה ומדעי היהדות באוניברסיטה הפתוחה, מחקריו מתמקדים בפילוסופיה של המיינד, בפילוסופיה של השפה. אני רוצה לציין שלמרות מה שנאמר באחת ההרצאות במושב הראשון, למרות העבר של אמיר במכבי נתניה, השנה הוא היה שותף מלא לבכי ולשמחה בשער חמש. אני נכנס לזה ממש ממש חזק. בבקשה. אנחנו נעשה את זה בשיטת הדאבל פאס, יובל יתחיל. טוב, הנושא שלנו מזל וכדורגל. מסגרת הדיון או הנושא הכללי הוא מזל. העניין הפילוסופי במזל מאוד התגבר ב-50 השנים האחרונות, למרות שזה נושא קלאסי, גם בגלל המקום של מזל בדיונים על צדק חלוקתי, וגם בגלל התופעה שנקראת מזל מוסרי. אני אומר רגע משהו על מזל מוסרי רק כדי לתת לכם איזו תחושה של הסקנדל של המזל, או הסוג הבעיות למה מזל מעורר דיון כל כך ער. יש לנו עמדה מוסרית, אפילו המילה עמדה פה היא כמעט מוגזמת, היא חלשה מדי. זו אינטואיציה מוסרית מאוד יסודית, שאנשים ראויים לשבח או לגנאי על מעשים ועל מחדלים. כלומר, על מה שהם עשו, או על מה שהם היו אמורים לעשות ולא עשו, כשמחדל הוא בעצם סוג של פעולה. אבל אנחנו לא מגיע לנו לא שבח ולא גנאי, על מה שאנחנו לא עושים, על מה שקורה לנו. שערוריה הפילוסופית, או מה שאנשים מוצאים כמטריד, הוא שהתופעה הזאת, העמדה הזאת, מנוגדת לרעיון שאנשים אחראים רק למה שיש להם שליטה עליו. מה שלא בשליטתנו, הוא משהו שאיננו אחראים עליו. עכשיו, תחשבו למשל על מרצה, מושחת, שמקבל, מחלק ציונים על בסיס שוחד באופן קבוע, והוא ודאי ראוי לגנאי, והוא ראוי לגנאי על מעשיו. תחשבו על עמיתו, הטוב ממנו לכאורה, שמעולם לא נטל אגורה מימיו מאף אחד, מאף סטודנט. יותר מזה, זה אפילו לא עלה בדעתו, מעולם. המחשבה של שוחד לא חלפה במוחו. אלא מה? כעובדה, אילו מישהו פתאום היה מציע לו שוחד, הוא היה חושב על זה. ונענה להצעה. עכשיו, העובדה שמעולם למרצה השני לא הוצע שוחד, היא לא בשליטתו. נכון? ההבדל המוסרי לכאורה בין שני המרצים לא קשור, הוא לא קשור לשום דבר שנמצא בשליטתם. כלומר, העמדה אחת יסודית מאוד שאומרת שאנחנו ראויים לשבח ולגנאי רק על מה שעשינו, ולעומתה העמדה שאומרת שמזל לא צריך להיות רלוונטי ואנחנו ראויים לשבח ולגנאי רק על מה שבשליטתנו, עומדות מתנגשות זו בזו מיד. וההתנגשות הזאת, כפי שאתם יכולים לדמיין, הולידה גבעה קטנה, אם לא הר של ספרות, לא נעשתה יותר מדי התקדמות באיזשהו מובן, כי מדובר בעמדות מאוד יסודיות וקשה כאן להתקדם לאנשהו, אבל המזל הוא סוג של סקנדל. בטח אולי שמתם לב שכשדיברתי על מזל מוסרי, הנחתי כמעט כמובן מאליו שאירוע ממוזל הוא מה שלא נמצא בשליטתנו. נכון? אנחנו יכולים לקחת הגדרה די בסיסית, מהו מזל בכל הסיפור הזה. אירוע שאינו בשליטתי ושיש לו חשיבות עבורי, כן? אם הוא
רע לי, אז זה מזל רע, אם הוא טוב לי, הוא מזל טוב. יש כמובן אירועים שאינם בשליטתי, והם לא, מבחינתי, הם לא ממוזלים, פשוט כי הם לא רלוונטיים, כן? זה לא בשליטתי, אם יורד עכשיו גשם בקצה השני של כדור הארץ או לא, אבל זה גם לא, אין לזה חשיבות בחיי. בעשור האחרון קמו כמה וכמה מערערים על ההגדרה הזאת של מזל. כמו שתראו, המהלך שלנו, הדיון שלנו במזל בכדורגל, מצטרף למגמה הזאת, הוא מראה שהוא לא בטוח שהטענה שלנו שההגדרה הזאת לא נכונה, כמו שהוא אומר שהיא לא עושה עבודה. כלומר, להגיד שמזל הוא מה שלא בשליטתנו, לא עושה את העבודה המושגית ולא מתפקד בתוך המערכת המושגית שלנו. אז עד כאן הקדמה על מזל, ועכשיו לכדורגל. מה בין מזל לכדורגל? התשובה הברורה היא הרבה מאוד, נכון? מהשפיץ של הנעל ומעלה, מזל ממלא תפקיד בכדורגל. גם מאמנים, גם מועדים, גם שחקנים, מתרצים הרבה מאוד פעמים הפסדים. כן, שיחקנו יותר טוב, אבל לא היה לנו מזל. התשובה נראית פשוטה, נכון? המאמן או האוהד פשוט אומר שרואים שלא בשליטת הקבוצה, הם שהביאו להפסד. בכל מה שהיה בשליטתנו היינו בסדר גמור. עכשיו, כמו כל דיון פילוסופי, הבעיה מתחילה כשמשהו נראה ככה לא לגמרי ברור וקצת מפתיע. והשאלה פה היא, איך אפשר לשחק יותר טוב ולהפסיד? כן? למה באתלטיקה זה אף פעם לא קורה? למה זה נדיר ומוזר מאוד לשמוע מאמנת אתלטיקה מסבירה שהעצנית שלי רצה יותר מהר מכולן, רק לרוע המזל היא הגיעה האחרונה, כן? עכשיו, זה לא לגמרי בלתי אפשרי, נכון? יכול להיות שהעצנית הזאת מטר מקו הסיום פוגע בברק, רעידת אדמה, תוקף אותה חיידק טורף. יש איזה מובן של אירועים מטורפים כאלה שיכולים לקרות, ואז העצנית באמת רצה יותר מהר, אבל לרוע המזלה היא נכשלה בדיוק לפני קו הסיום באיזה אופן. נקרא למזל מהסוג הזה מזל חיצוני. הוא קיים. מעט מאוד, גם באתלטיקה, כדורגל יש יותר שחקנים, יותר משחקים, אולי הוא קיים קצת יותר, אבל כשהמאמן אומר, לא היה לנו מזל, שיחקנו יותר טוב, אבל הפסדנו כי לא היה לנו מזל, הוא לא מתכוון למזל מהסוג הזה, ונשאיר את זה רגע אמורפי קצת, הוא לא מדבר על מזל חיצוני, לא על מכת ברק, לא על חיידק טורף, לא על איזה שבר ברגל שלא קשור לכושר ולהכנה למשחק. כלומר, שנראה שיש לנו שני סוגים שונים של מזל. יש לנו מזל חיצוני, האירועים הביזריים יותר ופחות, ומאידך גיסא, יש לנו מזל של כדורגל, הדבר הזה שמדברים עליו בכדורגל. עכשיו, אם תשימו לב, ההגדרה שהתחלנו איתה, מזל כאירועים שלא בשליטתנו, לא מבחין בין שני סוגי המזל, וגם לא נראה שאפשר לעדן את מושג השליטה במונחים שלו באיזשהו אופן, כך שהוא יעשה עבודה. אז השאלה שלנו, שאלה לדיון, מהו מזל בכדורגל? לכאורה, אפשר להבחין, לשמר את ההבחנה בין המזל החיצוני, ברק וכו', לבין מזל בכדורגל, באמצעות הטענה שבכדורגל יש מזל באופן אינהרנטי, שכדורגל הוא משחק של מזל, הוא באופן מהותי משחק של מזל, כמו רולטה. ואם כדורגל הוא משחק של מזל, במובן הזה, אז זה לא באמת תחרות. תחרות טובה אמורה למדוד ביצוע, למדוד יכולות או מימוש של יכולות. כלומר, למדוד את אותו הדבר שהוא תחת שליטה. תחת שליטה, כלומר, לא במזל. האם אפשר לומר שכדורגל הוא כמו רולטה? זה נראה ש- it doesn't make sense. זה נראה שזה לא make sense גם ברמה מאוד קומנסנסית וגם ברמה קונספטואלית. ואני אעמוד על הרמה הקונספטואלית, מזל יכול להיכנס לתחרות, תנאי הכרחי לכך שמזל ייכנס לתחרות, זה שהתחרות לא מודדת טוב, היא לא מודדת נכון את היכולת. למשל, אם אנחנו רוצים למדוד יכולת ריצה מהירה, אז ריצה בבוץ לא מודדת היטב
ריצה מהירה, כי נכנס לכאן עוד גורם, התגברות על הבוט. או נניח שעושים תחרות ריצה ברחבי העיר, צריך לעבור גם רמזורים, והרצים לא רוצים כולם באותו מסלול, והרמזורים צריך לעצור כשיש אור אדום, ואין קשר בין הרצים השונים, אין התאמה בין מערכת הרמזורים לבין הרצים השונים, זה אקראי אם לרץ א' נדלק אור אדום או לא נדלק לו, אז שוב, תחרות כזאת היא לא מודדת באמת את היכולת לרוץ, וכאן המזל נכנס באופן עמוק. עכשיו, בכדורגל, בתחרות כדורגל, נראה שמצב כזה לא ייתכן, לא יכול להיות שהיכולת לא נמדדת היטב, וכשכך המזל יכול להיכנס. למה? מפני שאין יכולת בכדורגל שהיא קיימת באופן עצמאי, ושהתחרות הכדורגל אמורה למדוד אותה. אלא בכדורגל, היכולת הרלוונטית, היכולת לשחק כדורגל טוב, היא מוגדרת על ידי חוקי המשחק. זאת אומרת, כדורגל, חוקי הכדורגל, הם מערכת קונסטיטוטיבית של חוקים, של כללים. כלומר, יש הבחנה בין מערכות קונסטיטוטיביות לבין מערכות רגולטיביות. ניקח את חוקי התנועה למשל. חוקי התנועה הם מערכת רגולטיבית. באיזה מובן? במובן הזה שתנועה קיימת גם בלי חוקי התנועה. חוקי התנועה מסדירים תחום פעילות שקיים ממילא. מערכת קונסטיטוטיבית היא מערכת שהתנאי הזה לא מתקיים בה. היא מערכת שמכוננת את הפעילות. שחמט זו דוגמה למערכת קונסטיטוטיבית. בלי חוקי שחמט אין שחמט. וכדורגל במובן הזה דומה לשחמט. בעצם כל משחק טהור הוא מערכת קונסטיטוטיבית. כמשחק הוא מוכתב על ידי חוקיו. אז אין כדורגל ללא חוקיות, כלומר אין פעילות נפרדת מהחוקים, ולכן מן הסתם אי אפשר למדוד באופן לא נכון פעילות כזאת. אין מקום לטעות מן הסוג הזה. אפשר להציב את אותה נקודה באופן קצת אחר, מאחר שכדורגל זו מערכת קונסטיטוטיבית, אז לשחק טוב בכדורגל, לבצע את הפעילות היטב, זה להשיג מה שהחוקים אומרים שזוהי מטרת המשחק. כלומר, להבקיע יותר מהיריב. במילים אחרות, נראה שאין מקום בכדורגל כמערכת קונסטיטוטיבית למושג של לשחק טוב ולהפסיד. כי לשחק טוב במערכת קונסטיטוטיבית זה לעשות מה שהחוקים מכתיבים לעשות, כלומר להבקיע יותר, כלומר לנצח. אין מקום למזל. או כך לפחות זה נראה. טוב, אז אנחנו חוזרים לשאלה שלנו, מה כן יכול להיות מזל בכדורגל? עמדנו על שלושה סוגים או שלושה טיפוסים של מזל שמאפיינים כדורגל כדי ככה למצוא מקום בתוך ליצור איזה רווח בין המושגים של יכולת, מימוש של תכליות המשחק וכן הלאה, ונראה איך זה נעשה. הסוג הראשון של המזל קראנו לו כמעטי. מהו כמעט? דוגמה לכמעט, למשל, תהיה ביתה מעולה מרחוק תחת לחץ, תחת שחקן הגנה שרודף אחרי הבועט. במקרה אחד, הביתה פוגעת בצד הפנימי של הקורה ומובקע שער. במקרה השני, הביתה, הכדור פוגע בצד החיצוני של הקורה וזה לא שווה כלום. עכשיו, בכמעט, במקרה של כמעט, הוא מקרה שבו אין הבדל מבחינת הכישרון והיכולת והמימוש של היכולת בין שתי הביתות. גם כשמדובר בשחקנים מקצועיים ובשחקנים טובים, מדובר באותה ביתה. תחשבו רגע על אנלוגיה מתחום הפרספציה. יש מצבים בהם אפילו צפר מומחה לא יכול להבחין בין שני סוגי עופות. כלומר, המרחק, תנאי התאורה, הזווית בה נמצא העוף, לא מאפשרים לאדם, אפילו לצפר השנה של פיפה, כן? להבחין בין העופות, זה נראה אותו דבר.
נכון? ככל שיכולת אנושית, יכולת ראייה אנושית נכנסת לסיפור, גם יכולת ראייה אנושית מצטיינת במיוחד, היא כזאת שהיא עדיין לא מסוגלת להבחין בין שני העופות. זה לא אומר שאי אפשר, בעיקרון, באיזושהי דרך, ביכולת משוכללת יותר ויותר, אבל זה מעבר לגבול יכולת האדם. אותו דבר עם הביתה, תחשבו על הביתה כעל ההפך, כן? אותה ביתה מבחינת הכישרון והיכולת של הבועט יכולה לפגוע בצד הפנימי של הקורה ויכולה לפגוע בצד החיצוני של הקורה, כן? ביתה לפרדסים זה סיפור אחר, אבל זה אותה ביתה תחת אותם תנאים. כלומר שהשחקן בעט טוב ככל שהוא יכול, והשאלה אם הכדור נכנס או לא, היא עניין של מזל. זה כמעט. הכמעטים האלה מבטאים את העובדה שכדורגל זה משחק של all or nothing. זאת אומרת, בשכונה היה שלוש קרנות פנדל, ואפשר היה לחשוב על שלושה פנדלים גול, או שלושה כמעטים גול, זה לא עובד ככה בכדורגל, זה all or nothing. כמעטים לא נחשבים, והעובדה הזאת שכמעטים לא נחשבים, וזה all or nothing, היא זו שעומדת ביסוד התהילה הגדולה שאופפת את החלוצים, הגלורי, שאופפת אבקעת השאר. וזה כמובן חלק גדול מהאקסייטמנט של הכדורגל, יחד עם זה שזה הרבה פעמים מאוד מתסכל. עכשיו, תופעה שקשורה לכמעטים הללו, היא התופעה של סדרות של כמעטים. נחשוב על המצב שבו הפועל תל אביב מול מכבי תל אביב. הפועל תל אביב בועטת 10 בעיטות לקורה. למכבי תל אביב יש 10 הזדמנויות דומות. 9 מהן לפרדסים. העשירית נכנסת. היו שנים שזה בדיוק מה שהיה קורה. עכשיו, יש מובן שבו במשחק כזה, הפועל תל אביב, למרות שהיא הפסידה, למרות שלפי החוקים של המשחק, היא לא delivered את מה שהייתה צריכה, יש מובן שבו היא שיחקה טוב יותר. היא הפגינה יותר טוב את היכולת שבדרך כלל מוליכה לניצחון. אפשר אפילו לתת מובן אריתמטי במקרה הזה לעובדה שבמצב כזה הפועל שיחקה יותר טוב, אם נניח נעשה ממוצע של המרחק של ביתה של הפועל מהשער, כן? זה מרחק הרבה יותר קטן. מובן אריתמטי שבו היא שיחקה יותר טוב. אבל כל זה לא נחשב, זה מזל. הצירוף הזה של הכמעטים זה חוסר מזל, למכבי תל אביב במקרה המדובר היה מזל. מזלים כאלה יכולים לאפיין ענפי ספורט אחרים, בכדורגל זה הרבה יותר מובהק. בדוגמה של יובל, של הביתות קודם, למשל, אנחנו יודעים היום ממדעי המוח שהאזור במוח שאחראי לביתות, הרזולוציה שלו היא הרבה יותר גסה מאשר האזור במוח שאחראי לתנועות יד. יש לנו טווח עדין הרבה יותר לתנועות יד, לכן בכדורסל יש פחות כמעטים כאלה, אבל מעבר לזה, בכדורסל הסדרות של הכמעטים הן בדרך כלל, בגלל שזה מספרים גדולים, הן מתבטלות, הן מבטלות זו את זה, it cancels out. בכדורגל 1-0 קטן ומגעיל הביא למכבי תל אביב כבר כמה אליפויות בעבר. סליחה? לא, מה פתאום? 80 וכמה גולים. כן. פעם. טוב, היה צריך לעשות צדק פואטי פעם אחת. אוקיי, צ'אנסים? אתה צ'אנסים. רק הערה אחת על הרזולוציה, צריך לבדוק את הרזולוציה אצל שחקני כדורגל, לא אצל אנשים סתם. הזדמנויות, סוג שלישי של מזל, אני אעשה אותו מהר.
לא מדובר בכמעטים, אלא מדובר בכך שבכדורגל יש לנו מגוון של יכולות, וכיבוש שער הוא בדרך כלל תולדה של רצף של פעולות שונות. כלומר, אנחנו מסוגלים לבודד פעולות שונות כמימוש של יכולות, לא כאיזה פעולה אחת רציפה, כמו ריצת 100 מטר, או לכל יותר זינוק נניח וריצה, אלא באמת אפשר לחלץ כדור היטב, אפשר אחר כך למסור אותו היטב, אפשר אחר כך לעשות דריבל מוצלח או מוצלח במיוחד, אפשר להגביה את הכדור היטב, אפשר וכן הלאה, כשהשלמת הפעולות האלה מבטאת באמת מימוש של יכולות, כלומר אפשר לשחק טוב, אפשר להשלים הרבה פעולות כאלה ועדיין לא לכבוש שער, כן? הפעולות האלה באופן טיפוסי מסברות כיבוש שער, אבל כיוון שכדורגל מורכב מהרבה מאוד פעולות והרבה מאוד יכולות, זה בסך הכל מעלה את ההסתברות, זה לא מבטיח שזה ייתן לנו שום דבר. אז לסיכום או לחלק הראשון של הסיכום, יש לנו שלושה סוגים של מזל, כמעטים, סדרות של כמעטים והזדמנויות. אפשר אולי לבוא ולומר שבכולם, באופן כללי או בסופו של דבר, לפחות בכמעטים והסדרות, השחקן או הקבוצה לא היו בשליטה, כלומר זה לא היה תחת שליטתם שלא נכבש שער. אתם יכולים לראות שההגדרה הזאת לא עושה שום עבודה. כלומר, מה שמבחין בין מזל חיצוני לבין מזל בכדורגל, יותר נכון, מה שמאפיין את סוגי המזל הרלוונטיים שהם מזל של כדורגל, הוא לא מידת השליטה שיש או אין לקבוצות על התוצאה, אלא סוג המזל. מה שצריך לעשות זה, ומה שבא לידי ביטוי באמת באופן בו אנחנו מלכתחילה מתארים את המשחקים והתחרויות השונות, זה הבחנות יותר עדינות בין סוגים שונים של מזל. אנחנו ראינו למעשה שיש דרכים שונות להעריך ביצוע מעבר למימד של השגת המטרה המכוננת, הקונסטיטוטיבית של המשחק. ליכולות שונות שרלוונטיות לניצחון בכדורגל, כמו כדרור מוצלח, מסירה טובה וכן הלאה, יש להן למעשה חיים משל עצמן. וביצוע, אפשר לומר שביצוע כדורגלני הוא טוב, ביצוע של פעולה בכדורגל הוא טוב, אם הוא מפגין את היכולות האלה, אפילו אם הוא לא תורם למטרה הקונסטיטוטיבית של ההבקעה או מניעת ספיגת השער. כלומר, הצלחה ויכולות בהחלט יכולות to come apart, להיפרד אלה מאלה. במימד אחר, אנחנו יודעים בפילוסופיה שהטענה שלאלף אין ערך אלמלא בית, היא לא מנביעה את הטענה שהערך של א' הוא תרומתו לב', אלה טענות שונות. בכך, בכדורגל, יש ערכים שונים בכדורגל, ערכים שקשורים בביצוע מוצלח של פעולות שונות, שתלויים, הערכים הללו תלויים בערך של הניצחון, של הלהבקיע יותר, אפילו אם הם לא תורמים לניצחון. וזו למעשה התשובה לטיעון, בדבר היעדר מזל, היעדר מובן ללשחק יותר טוב ולהפסיד במערכת קונסטיטוטיבית. יש ערכים שתלויים בערכים המכוננים של המשחק, אבל הם שונים מהם. אם נרצה, אלה הם ערכים של רוח המשחק. כשמכניסים לתמונה ערכים כאלה, אז נפתח הפתח גם להכניס לתמונה ערכים נוספים, כמו הערך של משחק יפה, יופי בכדורגל, שהוא לא בכך משחק טוב. כלומר, המרחב הלוגי מותיר לנו מימדים שונים של לעשות דברים בצורה טובה בכדורגל. ואגב, רק כששיבצנו את ההרצאות, שיבצנו את ההרצאה שלנו יחד עם ההרצאה של שלומית, ולא היינו מודעים עד כמה אנחנו מדברים על אותם דברים מכיוונים אחרים לגמרי. תודה.